אוקיי, בסדר. טוב, אז אנחנו אתמול דיברנו על תוספות שמקשה על הרשב"ן קושייה, שאם השטר נקרא גוף הדבר, אם כן הוא גובה את גוף החוב, אם כן זה לא, לא, לא קשור למחלוקת רבנן ורב. אנחנו אתמול התעכבנו ליישב, שלא הוזכר, המילה גוף השקוף, השטר לא הוזכר בחוב, לא הוזכר הדבר, המילים האלה ברשב"ן, יתרה מזאת שאי אפשר לעלות על הדעת שגוף השטר זה ממון. אי אפשר לעלות על הדעת דבר כזה. כן? כי כל השס מלא, כל השס כולו כתוב ששטר זה לא גוף הממון. אי אפשר להתעלם, כל התורה כולה כתוב ששטר זה לא גוף הממון. עוד דבר, עוד הערה שיש, חלקים כמה שטרות לכמה אנשים. זאת אומרת, יש נניח, האבא ירש חמש שטרות, יש שלושה בנים, אז הבן הבכור מקבל שתי שטרות, ושאר הבנים יקבלו כל אחד שטר. ככה לכאורה הציור שתוספות הרשב"ם לא דיבר על כמה שטרות. אז לכאורה, הם לא דיברו על אותו מקרה, הרי זה הלשון של הרשב"ן. ישו שטר חור, היינו מילבה בשטר. וחור נוטל פי שתיים. וכיוון דמוזיק בשטר, אבל פי השטר גובים את המילבה. הרי כאילו השטר הסביע, והיינו נכסים ששפכו ממנו. יש פה כמה שטרות וכל אחד לוקח שטר. אני מדובר שיש שטר חוב אחד. השאלה אם השטר הזה נקרא מוזק או לא. טוב, זאת נדבר על משהו אחר. עכשיו, אם אתם זוכרים, לאל, דיברנו שיש מחלוקת ראשונים. גופו בידך, האם דבר כזה נקרא ראוי או מוזק? והאם, כשאדם מחלק פרה, לפי סחירות של עתידה לבוא, שהאחים מחליטים שהם ישתמשו ביחד בפרה, האם הרווחים העתידים לבוא נקראים ראוי או מוזק, כן? דיברנו על הבדל בין חלוקת ירת שבח, שדיברנו שתוספות לא סובר את החלוקה. אז האמת היא שמה שאמרתי אתמול זה אמת, שאי אפשר לדבר על שטר כמו גופו ממון. אבל אפילו אם נוותר ונקבל את הגישה של תוספות ששטר זה גופו ממון, אז זה היה נכון אם היו חמישה שטרות והיינו מחלקים את זה, וכל אחד היה לוקח שטר. אבל כשאנחנו מדברים על שטר אחד ומחלקים בכסף שעתיד להגיע, אז זה לא שייך הסברה הזאת של תוספות, תוספות לשיטתו, שסובר, שמחזיקים גוף ממון, ומתחלקים על הרווחים שעתידים להגיע מהגוף הזה, בעצם. לעומת זאת, הרבה ראשונים אמרו כדבר פשוט לא ככה, שכשאנחנו מתחלקים במשהו שעתיד להגיע, כשאנחנו מתחלקים במשהו שעתיד להגיע, זה נקרא ראוי. אם כן, אפשר להבין כמה הבנות בהבדל של רש"י, רשב"ם ותוספות. אז יצא אם כן ככה. אני עדיין אוחז שמה שאמרתי אתמול זה נכון, ששטר זה לא גופו ממון. שטר זה לא גופו ממון. אלא שטר, אני מחזיק בידי את הממון. זה הופך אותי למוחזיק בממון. מה שאין כן במיל ועל פה, ששם היורשים, הלווה יכול לכפור. לא, זה הלווה יכול לכפור, אם כן אני לא מוחזק בממון על ידי החוב. אלא מה נגיד, אני מוחזק בחוב? חוב זה, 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 זה דבר באוויר. חוב זה ממות, ממות שניתנו למיל ושניתנה להוצאה.
אם כך, אם אני צודק בדבר הזה, כן? יצא שכל הדיון שיש לנו פה, על מלווה, שזה נקרא ראוי, בגלל, שזה לא נקרא בידיים של היתומים, זה לא נקרא שהשטר השביח, בגלל שאפשר לכפור, זה רק במלווה. זה רק במלווה. זה לא בדבר אחר. למה? כי רק במלווה יש את הסברה הזאת, שעכשיו אין לך כלום. עכשיו זה מלווה לא צריך להתנאה, אין מעות בעין, אלא יש כל מה שעתיד להגיע, ואפשר לכפור בזה, אז מה שעתיד להגיע זה עתידי, זה ראוי. זה לא נחשב שאתה עכשיו תופס את זה. השם, כי אם יש לך את האמצעי לגבות את זה עכשיו, יש לך את השטר ביד, להיות ויש לך את השטר ביד, יש לך את האמצעי ביד לגבות את זה. אז זה נקרא שאתה מוחזק בשבח. ככה אפשר להבין את הסוגיה. ולכן לא קשה מכאן בכלל על הסוגיה בבבא קמא, ששם הגמרא עושה השוואה בין נזק לראוי. שם הרי נזק זה מיל ועל פה, ואפשר לטעון פרטי, לא דומה, כיוון שנזק זה, התביעה היא לא על הבעין, יש תביעת נזק. תביעת נזק זה זכות ממונית, אז אנחנו לא מודדים את הזכות הממונית של נזק לפי הקריטריונים של מי ולוצאה ניתנה, ראוי, כל הדברים האלה. כי כשאני תובע נזק, אני לא תובע את הכסף של הנזק. אני תובע שאתה מזיק, ואני מעמיד אותך לדין בתורת מזיק. הזכות הזאת לתבוע מזיק, כן? היורש, זה נקרא כבר ברשותו של האב, או לא נקרא ברשותו של האב? ואז הגמרא אומרת שזה ראוי. לפי רבי זה מוזיק. למה? כי יש לי זכות גמורה לתבוע את הנזק. להיות יש לי זכות מה לתבוע את הנזק, אני יכול גם לתת את זה לבן שלי. ורבנן סובר זה כראוי, אבל זה לא דומה למילבה, במילבה הדיון על הכסף, בנזק הדיון על התביעה. זה מובן מה שאני אומר? אמר לי יכול להחזור על זה? אני אחזור על זה. רגע, אני רוצה לשמוע אם הבנתם את זה או לא, אני אסביר. כשאני מלווה לך כסף, אז הכסף שנלוויתי לך, הכסף שנתתי לך, הוא לא בעין עכשיו, זה מילבה להוצאה נתנה. המעות עכשיו הן לא בעין. מה בעין? שבעתיד אתה תיתן לי כסף. האם בכסף שאתה עתיד לתת לי בעתיד אני מוחזק עכשיו או לא? זה תלוי בשאלה של אם זה שטר, אני נקרא מוחזק בכסף, כי יש לי את האמצעי לגבות אותו, ואם אני לא מוחזק בזה, אם זה מלווה בעל פה, אז אני לא מוחזק בזה. אבל כשמדברים על סוג ממון אחר, כן, זרוע לחיים וקיבה, שמה בעל הפרה יכול לאכול את זה, הוא יכול להעלים את זה, הרבה יותר בקלות מאשר במלווה בעל פה להעלים את החור. אבל זה לא הקריטריון לדון. זה רק בדבר שגוף פה לא ממון, שאין פה גוף ממון, שזה מלווה להוצאה נתנה, שייך לדון, אני מניח, עד כמה אני מוחזק עכשיו. אבל כשמדברים על דברים אחרים, תביעת נזק. היה אישה, שור הרג אישה, או הפיל את הבלדות שלה, שיש עכשיו תביעת נזק. התביעה הזאת, שאלה היא, אז רבי סובר שיות ו... הבעל תובע את מה שקרה לאשתו, מדין בעל, הוא יורש אותה, אז הוא תובע את הדין נזק, אז זה נקרא שהוא מוחזק בזה. ורבנן סוברים שהיות ונזק זה, זה, זה דבר ש... חיוב תשלום זה נקרא רוב. אבל לא דנים מבחינת הכסף של הנזק, לא דנים על המעות של הכסף, דנים על הנזק. אני תובע את הנזק שקרה לאשתי, אני עומד במקומה בתור תובע של הנזק. לא בתור תובע של הכסף. והראיה לחילוק הזה, שזה לא משמט בשביעית, חוב משמט בשביעית, ונזק לא משמט בשביעית.
כי זה סוג תביעה אחר, זה לא תביעה של ממון, שאני בא למזיק ואומר, ממוני גבח, כסף שלי נמצא אצלך. אני לא תובע מצד שכסף שלי נמצא אצלך, אני תובע נזק. ותביעת נזק זה תביעה אחרת, זה לא תביעת ממוני גבח. אז אפשר לדון אם דבר כזה נקרא ראוי, זה נקרא מוחזק. זו שאלה אחרת לגמרי. אם כן יוצא שאין להשוות בין הסוגיות, בחוב, מדברים על גוף המעות. כשאתה אומר גוף המעות, אז להיות ממיל ולהוצאה ניתנה, אז אין עכשיו מעות. אבל יש שטר. השטר עושה אותי תפוס ומוזק במעות. אבל זה לא הכוונה שגוף השטר זה, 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 זה כמו שבח של השטר, זה דמיון באלמה. אותו דבר שרשב"ם אומר לקמן. ששטר זה כמו משקון. כשהוא מחלק בין שטר לריגיס, אז הוא אומר, והרי הוא כמו משקן. הקובץ שורין שואל, שלא ישמד בשביעית, הרי משקן, כולם לא משמד בשביעית. אז שלא ישמד בשביעית. שטר זה לא משקון. מה שהרשב"ם שם השווה את זה למשקון, זה רק כדי להסביר שכמו שבמשכון המלווה זכה במשכון לעכב את המשכון תמורת מעותיו, וזה נחשב שהמשכון מכוח מעותיו ברשותו, גם השטר הוא מעכב את המעות, היות והוא מעכב את המעות זה דומה למשכון. הוא רק הסביר מה ההבדל בין חוב לריבית. ריבית זה כסף עתידי, אז נכון שאני מוחזק בכסף הזה, אני יכול לגבות אותו, אבל זה כסף שעוד לא שלי. אבל השטר בא על כסף שלי. בכסף שלי, עד כמה שאני, יש לי כוח לעכב אותו בידי, זה נקרא שהכסף שלי ברשותי. וזה דומה למשכון. מה הרעיון במשכון? כשאני הלוויתי לך כסף ואני מקבל משכון, אז הזכות שיש בכסף נותנת לי בעלות ממונית על המשכון והופכת את המשכון כאילו החוב בעין. אומר רשב"ם, השטר גם עושה את החוב בעין. זה מובן מה שאמרתי? כן. ספדין, זה מובן? מה רב? אה? לא שמעתי, מה רב? אני שואל אם ההסברים שאמרנו ברשב"ם, מובנים. אתה רוצה ש... ככה אני לא קולט 100%, אבל... אני אסביר את זה עוד פעם. אני רוצה שזה... הרשב"ם אמר ששטר זה נקרא כמו, שאני מחזיק את החוב ביד, את החוב ביד. עכשיו המשביח, אמרנו לא, זה רק הופך אותי מוחזק לממון. אני מוחזק בממון. עכשיו, אז שאל הקצות, אז למה בנזק, זה נקרא, הרבי סובר שבנזק, הבעל זוכה, אף פי שזה ראוי. נזק זה כמו מלווה. אז אמר למלווה בשטר. כי בחוב, אנחנו מדברים על המומן, על הכסף. הכסף הוא לא בעין, הוא חוב. הוא לא בעין. אלא מה? יש לי אפשרות לתפוס אותו. האפשרות לתפוס אותו מחשיבה את הכסף ברשותי רק אם יש שטר ולא בזה. אבל בנזק הדיון הוא אחר, הדיון הוא לא אם הכסף שהמזיק עתיד לשלם הוא ברשותי או לא. אלא השאלה היא אם הבעל יורש את תביעת הנזק. יש נזק, זה תביעת נזק. על תביעת נזק יש דיון איך דנים על תביעת נזק. האם תביעת נזק זה נקרא מוזק? זאת אומרת שהיות והבעל יורש את אשתו, אז הוא כאילו תובע את הנזק שלה,
או שנגיד, לא, תביעה זה רק רואי. אחרי זה מה שהרשב"ם אמר בעמוד השני, חילק בין ריבית למילבה. כן, חילק בין ריבית למילבה. הוא קריביר את זה כמשכון. זה לא משכון כפשוטו, אם זה היה משכון כפשוטו, השכר לא היה משמד בשביעים. אלא פשוט הוא שכמו שבמשכון יש את החידוש, שמכוח המשכון אני נקרא מוחזק במילבה, וזה הופך את, את המילבה כאילו גבוי ברשותי. אז אותו צבא יש גם בשטר, שהשטר הוא כמו משכון, יש לו את הכוח של משכון, אבל זה לא משכון. זה מה שנראה להסביר את הדברים. הוספנו גם עוד דבר, שיות ומדובר פה בשטר וכמה שטרות. אם כן, הכסף שעתיד המלווה לגבות מהשטר, לכולם הנקרא ראוי. גם אם היינו מרשים את השטר כגופי ממון, הכסף שעתיד לגבות, רק תוספות לא מסכים לסברה. תוספות לא מסכים לסברה הזאת, אבל אפשר להבין את הסברה. בסדר? אפשר להמשיך, אז נמשיך הלאה בגמרא. אומרת הגמרא כך. כן. אני קורא בגמרא, יעשו שטר חוב בכל נוטל פי שתיים. יצא עליהם שטר חוב, אז בכל נוטל פי שתיים. ואם אמר איני נותן ואיני נוטל, רשאי. זאת אומרת, אם יצא שטר חוב על היתומים, או על האבא יותר נכון, יכול הבכור להגיד, אני לא לוקח את החלק של פי שתיים שלי, וממילא אני לא צריך לשלם את, את החוב מהפי שתיים שלי, ואני לא לוקח את זה. אין אפקמינה? אז הראשונים אומרים. אני, היה לי פה קצת קושי, הרמב״ם לא הביא את ההלכה הזאת. הרמב״ם לא הביא את ההלכה הזאת. את הדין הזה שאם הבחור אומר, איני נוטל ואיני משלם, איני נוטל ואיני נוטל, אז הרמב״ם לא הביא את ההלכה. השולחן ערוך כן הביא את ההלכה. אז התלבטתי, למה הרמב״ם לא הביא את ההלכה הזאת? זה תלוי, אני חושב, זה תלוי איך אנחנו מסבירים את ההלכה הזאת. אם אנחנו מסבירים את ההלכה הזאת, זאת אומרת, מה החידוש פה? מה החידוש פה? שהבחור יכול להגיד, אני לא לוקח את החלק בחורה, וממילא אני לא צריך לשלם מהחלק בכורה את החוב של אבא שלי. מה החידוש? מה החידוש? מה החידוש? אז יש פה בראשונים כמה וכמה אפשרויות לנסות להבין מה כאן החידוש. אבל חלק מהראשונים הסבירו שהחידוש פה הוא, הרי זה פשוט, שאדם שיש לו רכוש, לא יכול להגיד, אני מסתלק מהרכוש, ואני לא משלם את החובות שלי. בוודאי שאי אפשר להגיד דבר כזה. בוודאי שאי אפשר להגיד דבר כזה. מה שיש לדון, אם אדם מסתלק מהרכוש שלו. מסתלק מהרכוש שלו. האם בית דין יקופו אותו לשלם את החוב? זאת אומרת, צריכים להגיד לו, אתה לא יכול להסתלק, אתה צריך לשלם את החוב. או שבית דין יגידו לו, אתה רוצה להסתלק, בבקשה. אבל אנחנו נרד לנכסים שלך, ואנחנו נתעסק בנכסים שלך, ואנחנו נמכור את זה ונשלם את החוב. אז עסק או לא מתעסק. וזו שאלה כללית, כשאדם חייב כסף בתשלום, אני אין לי זמן. אז בית דין יגידו, אין שום בעיה, אין לך זמן, אנחנו ניכנס אליך הביתה, אנחנו ניקח את הרכוש, אנחנו נשלם את החוב. אם אתה לא רוצה להתעסק, אז אל תתעסק. או שנגיד, לא, אין דבר כזה, אתה חייב להתעסק.
פה במקרה שלנו, כשהוא אומר שאני לא לוקח ואני לא מתעסק, אז הראשונים דנו בשאלה. אז פשטות, הנושא פה הוא לא שהוא לא רוצה להתעסק בתשלום החוב. לא זה הנושא. אלא הנושא הוא שהוא לא רוצה שהנכסים שלו יהיו משועבדים לחוב. אז את הנכסים שהוא יורש, הוא לא יכול להגיד, אני לא רוצה להירש, ומילא אני לא אשלם את החוב. אבל הנכסים של הבכורה, הנכסים הפי שתיים של הבכורה, הוא לא יורש ממילא. זה נחשב מתנה. הוא יורש את זה על ידי מתנה. היות והוא יורש את זה על ידי מתנה, הוא יכול להגיד, אני לא רוצה. עכשיו, ואם הוא אמר שהוא לא רוצה באמת, אז גמרנו, אז זה לא שלו יותר, אז הוא איבד את זה. כי ברגע שאדם אומר שהוא לא רוצה, אז הוא לא רוצה, גמרנו, זה שלו. זה לא שלו יותר. עכשיו, הדין הזה, שהיורש יכול לוותר על נכסיו, זאת אומרת, לא יורש, הבכור יכול לוותר על נכסיו. לכאורה, זה חידוש רק על ליבא דרבי. מכיוון שרבי שסובר שהיורש מוחזק, רבי שסובר שהיורש מוחזק מיד ברגע הראשון, שהמתנה חלה ברגע הראשון, והוא נהיה מוחזק בזה, וכשזה משפיח, זה משפיח ברשותו. אז רבי זה חידוש שהוא יכול להגיד, איני נותן ואיני משלם. זאת אומרת שיכול לסלק את עצמו מחלק הבכורה, אבל אליבא דרבנן זה לא חידוש. הרי אליבא דרבנן זה עדיין לא שלו, הוא עדיין לא זכה בזה. אז פשוט שיכול לסלק את עצמו. אז אם כן, לכאורה, אם אנחנו הולכים עם הגישה הזאת, כן, אם אנחנו הולכים עם הגישה הזאת, אז מובן למה הרמב״ם לא הביא את ההלכה הזאת. ההלכה הזאת נאמרה רק בדעת רבי. רבי שסובר שזה לא כמו מתנה, אלא הבכור מוחזק מהרגע הראשון, וזה לכן הוא נוטל בשבח, מכיוון שהשבח זה כמו שנכסיו השביח פה. אז רבי סובר, אז לרבי זה חידוש, שאף על פי כן יש פה דין של מתנה, שהוא יכול להגיד שאני לא רוצה. כן? שיכול להגיד שאני לא רוצה. אבל אליבא דרבנן, זה לא חידוש שהוא יכול להגיד דבר כזה. כן? ולכן הרמב״ם לא הביא את ההלכה הזאת, כי באמת בברייתא זה נאמר רק בדעת רבי. בגמרא זה נאמר רק בדעת רבי. זה לא נאמר בדעת רבנן. כן? ככה אפשר היה להגיד. הרב הזה. כן? הרב, אם כך, אז למה השכנות לא פוסק רבי? לא שומע. הרב אמר שהשולחן ערוך הביא את זה להלכה. כן. אבל השולחן ערוך גם... כן, לא, עכשיו יש שאלה. רגע, הרי אף אחד לא פוסק כמו רבי, היחידי שטיפה פוסק כמו... בפרטים מסוימים כמו רבי, זה הרמב"ם דווקא. אף אחד לא פוסק כמו רבי. מה שהשולחן ערוך הביא את זה, אף על פי שזה לא חידוש, אליבא דרבנן, זה לא קושייה. מכיוון שהשולחן ערוך הביא את ההלכה, שהבכור יכול להגיד איני נותן, ואז המלווה לא יכול לתבוע ממנו את החוב. כן? להפך, כולם שאלו מה נפקמינה, ובכל מקרה יגבו את החוב, אז מתרצים, כשיש יתומים, כשיש כל מיני סברות. אגב, זה לא דין כל כך פשוט, הדין הזה, שאדם יכול לסלק את עצמו. יש מקום לשאול שאלה, סתם, נשאל שאלה. אם מישהו נותן מתנה לבן אדם, והוא לא לוקח אותה, אומר, אני לא רוצה.
אומרים לו, המלווים שלו, מה אתה נהיה צדיק על חשבוננו? אתה חייב לנו כסף, ומישהו נתן לך מתנה, ויש לך עכשיו רכוש, אז תשלם את החוב. מה זה אתה נהיה צדיק, ופתאום לא משלם חובות? הקצות מקשה קושייה. הקצות מקשה קושייה. הקצות מקשה שיש הלכה שדיין שקיבל שוחד חייב להחזיר אותו. אבל מבואר בפוסקים שזה רק אם הנותן השוחד תובע את זה. זאת אומרת, אדם נתן שוחד לדיין, אז ודאי שעשו ועברו איסור, גם הנותן וגם הדיין, כולם עברו איסור. עכשיו אומר הדיין, אומר הנותן השוחד לדיין, תראה, היות ואסור היה לי לתת לך את השוחד, ואסור היה לך לקבל את זה, אם כן תחזיר לי את השוחד, תחזיר לי את הכסף. אז מבואר בתז, מבואר בפוסקים, שוודאי שחייב להחזיר. הדיין, היות וקיבל את הכסף שלא קדים, חייב להחזיר את השוחד. אבל מה קורה אם נותן השוחד לא תובע אותו? הוא לא תובע. הוא לא בגלל שהוא מוכר. הוא לא תובע. אין לו עצבים, אין לו סבלנות, הוא לא תובע. אז כתוב, שבקאי גבנה הדיין לא חייב להחזיר את זה. והסיבה למה? כיוון שדווקא בגזל, דבר שאדם נטל בלי רשות, אדם נטל שלא קדים, אז בדבר כזה יש חיוב אישית הגזלה, גם אם הגזלן, אם הנגזל לא תובע, אלא אם כן הוא מוכל. אבל כל עוד הוא לא מוכל, שלא קדים, אבל הוא ניתן מרצון. אז אתה, אני לא גזלתי לך, הרי נתת מרצונך. אז אין חיוב השווה, אלא אם אני תובע אותו. בריבית, בדרך שוחד יש דין לתבוע. אז אומר הקצות, שאם אדם חייב כסף למלווה, יש אדם נושי, הוא חייב להם כסף, ויש, הוא יכול לתבוע את הדיין, שהוא נתן לו את השוחד שיעזרו, אז הוא חייב לתבוע אותו. למה? כי יש עליך חיוב לשלם את החוב. היות ויש עליך חיוב לשלם את החוב, ויש לך אפשרות להשיג כסף, אז אתה חייב להשיג את הכסף כדי לשלם את החוב. שואל הקצות, איך הבכור רשאי לבטל על חלק הבכורה שלו? הרי יש מצווה לשלם את החוב של האבא. השאלה מובנת? אתם מבינים את השאלה? כן. כן. כן, כן, מובן. אז החילוק הוא כך. קצת נדבר על זה מעריך, זה בסוף סימן ראש האינטר. החילוק לעניות דתי הוא כך. הכסף שנתתי בתור שוחד לדיין, זה כסף שלי. זה לא כסף שלו. רק. היות וזה לא נעשה באופן של גזל, אז אין חיוב השווה, אלא אם כן אני תובע אותו. אבל זה כסף שלי. אז באים המלווים אליי ואומרים לי, אל תיתן מתנות, כשזה על חשבוננו. אל תיתן מתנות, כשזה על חשבוננו. אבל בירושה של בכור הפשטיים, זה לא כסף שלי. מתנה, מתנה, אני לא חייב לקבל. כשיש לי זכות תביעה בממון הזה, כמו ריבית, כמו שוחד, כל ממון שאדם, יש לאדם ממון, הוא יכול לתפוע, הוא יכול לא לתפוע. אז שמה המלווים יכולים לבוא אליו ולומר, אדוני, אל תהיה צדיק על חשבוננו. אבל פה הוא לא חייב לקבל מתנות כדי לשלם את החוב של אביו. החובות שלו, יכול להיות שהוא כן יהיה חייב. כמו שהוא חייב לעבוד, אולי הוא חייב גם לקבל מתנות. יכול להיות.
צריכים לדון בזה. אבל, אבל החוב של הגיור לא חייב? אז יש כאן חידוש, זה לא דבר שהוא לא חידוש. אז מה שהשולחן ערוך ואתו מביאים את זה, זה לא קשה לי, כי זה חידוש, זה, וזה, יש לזה דיני, דיני ו, ולכן צריך להביא את זה. אבל הרמב״ם, דרכו של הרמב״ם, זה לא להגיד דינים סתם, אלא הוא מביא רק את הגמרות. היות והגמרה הזאת הביאה את זה כחידוש רק בדעת חייבי, בדעת רבנה זה פשיטה. לכן הרמב״ם לא ראה צורך לכתוב את זה, במיוחד, לפי הגישה של הראשונים, שהחידוש בסוגיה, שכשהוא אמר איני נוטל, הוא מחל את, את הזכות שלו. זה החידוש פה. במיוחד לפי הגישה הזאת, שזה החידוש פה, שהוא מחל את, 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 את הממון שלו. הרי לפי רבנן זה פשיטה שהוא יכול למחול. כל מה שזה חידוש שיכול למחול, בגלל שזה נקרא מתנה, זה בגלל ליבא דרבנן שיכול למחול, זה פשיטה, כי הוא עדיין לא קיבל את זה עד שהוא לא עובד את זה, עדיין לא נהיה שלו, זה עדיין לא נהיה פשוטו. אז פשיטה שהוא יכול למחול. היות וזה פשיטה שהוא יכול למחול, אז לכן זה לא חידוש לפי רבנן. אז כך היה אפשר להבין את זה, כן? אני רוצה לקרוא לכם, רבינו יוינה, ואני חושב שברבינו יוינה הזה, אני מתבייש קצת שלא ראיתי אותו קודם, לא זכרתי אותו קודם, אני חושב שברבינו יוינה הזה יש הרבה עניינים שאנחנו דיברנו עליהם, והם מוסברים בצורה יותר יסודית, אז אני רוצה לקרוא לכם את הרבינו יוינה. רבינו יוינה זה דיבור המתחיל, זה בדף קוף כבדה לדם רלת. אמר קרא לתת לו פי שתיים, מתנה קרי רחמן. מה מתנה הדעת על ידי נביא? אומר רבינו יוינה, ואין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. אף חלק בכורה אינו אלא במה שבא לידי האב. ולא בשבח ששבחו נכסים לאחר מיתתו. אם כן, רבינו יוינה מסביר שלמה הבכור לא לוקח בשבח, כי השבח זה ממון שלא היה קיים זמן שהאבא מת, זה ממון עתידי, אז אי אפשר לתת אותו. ואף על פי שאדם יכול להקנות שדה לשבח העתיד לבוא שם כיוון דקל לפעותיו, מכל מקום השבח עצמו שלא בא לעולם ולא זיכוי לגוף השדה אינו יכול להקנות. אז היות ואי אפשר להקנות את השבח, לכן זה לא ברשות הבכור. ואפילו לרבי מאיר דמה אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, אם כן לכאורה, ואגב רבי סובר כמותו, אם כן לכאורה, למה אי אפשר להקנות את השבח? הקיים על הדעת שלא בא לעולם יכול לחזור בו אפילו לרבי מאיר. ואין הקנייה קיימת אלא מי שבא לעולם. זאת אומרת, זה לא הפשט שלפי רבי מאיר אנחנו מחשיבים את הדבר שלא בא לעולם, כאילו זה ברשותו עכשיו. אלא שמעשה קניין, הדבר שלא בא לעולם, אדם יכול לעשות. אבל זה יחול ודאי רק כשזה יבוא לעולם, לא עכשיו. אם כן, ואם כן, אז עכשיו זה לא נקרא ברשותו של האב, ולא יכול להקים. יש מפרשים, מה מתנה, הדעת על ידינו לקבל מתנה, אף חלק בכורה, לפיכך אינו נוטל בשבח ששבחו נכסים קודם חלוקה. ולא אמרים לנו ער עד ידי אשבח, כמו שאנו רואים בחלק פשוט. אם אתם זוכרים, אנחנו פלפלנו בשאלה הזאת. מה באמת הדין של שבח? למה באמת השבח נקרא ראוי? הרי לכאורה השבח בא מגוף השדה. אנחנו הסברנו שהיות והשבח זה דבר מחודש. זה לא גוף השדה עצמו, זה דבר מחודש. לכן, אם השדה שלי השביע, זה בוודאי השדה שלי השביע. אבל היות כשאדם מת, הנכסים הם של היתומים, הם
של תפיסת הבית, הם שכולם. זה לא נקרא שזה השביע לא ברשות האב ולא ברשות הבכור. זה נקרא שזה השביע ברשות היתומים. ורבי סובר שהיות והוא יורש מהרגע הראשון, אז הוא נקרא, זה נקרא קצת שהשדה שלו השביע. זה נקודת המחלוקת, הרי זה בא. יש מפרשים, לפיכך אינו נוטל קודם חלוקה, ולא אמינן ארד ידי השבח, כמו שאנו אומרים בחלק פשיטי. וקרא שלי להי פירושה. ואמרינן לקמן, השת השבחה דעתיה ברשותו, אמרי רבנן לא שקל, מין בעיה, מין זה לזה? הלא בשעת חלוקה ראוי שאיתו לבכור פי שניים במיל. מה שאין כן בשבח, זאת אומרת, אם אתם זוכרים, אנחנו דייקנו מלשונו של הרמב״ם ששבח וראוי זה שני נושאים. זוכרים? זוכרים שאמרנו, כן? ששבח וראוי זה שני נושאים. כי ראוי, הכוונה היא, זה ממון עכשווי, מלווה. זה ממון עכשווי, רק זה לא בעין, זה לא מספיק בעין שיהיה אפשר להקנות. לעומת זאת שבח, החסרון בו שבח הוא שזה דבר שמשביח אחר כך. אז מצד אחד, המלווה הוא עכשיו, אבל הוא לא קיים. השבח הוא דבר עתידי, אבל מצד שני השבח הוא חלק מהשדה, אז יש לי איזו תפיסה בגוף השבח. אז בי שלומה אם אנחנו מגדירים את השבח כדבר עתידי, אז מובנת הסברה של הגמרא, ומה שבחה, שהוא לא זוכה בו, בגלל שזה לא בידיים שלו עכשיו, אז מיל ועוד יותר. אבל אם אתה מסביר שהשבח הוא, החיסרון בשבח הוא, בגלל שזה נקרא שנכסי היתומים השביחו, וזה לא נקרא שהנכסים שלו השביחו, אם כן מילווה, זה לא קל וחומר, להפך. מילווה זה ברשות האבא מיד, ושבח זה עדיין לא ברשותו, אני אקרא עוד פעם את הלשון. וכאן שלה הפירוש, האדמה לקמה, נשת השבח הדית ברשותו. מה העניין זה אצל זה? הלו בשעת חלוקה ראוי שאיתו לבחור פי שניים, כמו בשאר הנכסים. זאת אומרת, אם אתה מסביר שכל הבעיה בשבח, שבגלל שזה לא חלקו בשעת חלוקה, אז המיל ויותר תפוס מהשבח. אז האמת היא שאם מסתכלים ברשב"ם, הוא קצת עמד על הקושייה הזאת. שבחה דמימילה, כגון חפור רבעה ושובלה, שמוחזק קצת באותם הנכסים. מסביר הרשב"ם, שמה הווה מינה, שבשבח כן איתו לבכור, כי הוא מוחזק בחלק מהנכסים. הרי השבח, מה זה השבח? שהנכס השביח, אז החלק של הנכס אני מוחזק בו, החלק של השבח לא, אבל אני מוחזק במקצת. מה שאין כד ממיל ודי לא מוחזק כלל במאור. אז הרשב"ם הסביר את הקל וחומר. השבח אני טיפה מוחזק בו, המאות אני לא מוחזק בכלל. כי אני מוחזק רק בנייר, הנייר הוא שום דבר לא. אגב, הרבנו יונה לא יכל לקבל את הסברה הזאת, כי רבנו יונה לאל אומר שאין שום חילוק בין שטר למאות, למי ועל פה. זאת אומרת, הוא לא קיבל את הפגישה הזאת. על כל פנים, בואו נסכם. מדוע שבח נקרא ראוי? אז או בגלל שהשבח זה ממון שהתחדש, או בגלל שלפני החלוקה, הבכור לא מוחזק בשבח, זה גודל ברשות כולם. זה לא נקרא שהקרקע שלו השביחה. היות והוא לא קיבל את הקרקע מהרגע הראשון, זה לא נקרא שהקרקע שלו השביחה. מקשה רבינו יונה, לפי הגישה הזאת, שזה לא נקרא שהוא מוזק מהרגע הראשון. אם כן מלווה, זה כן מהרגע הראשון.
אם זה כן הרגע הראשון, אם אנחנו מסבירים ששבח הכוונה היא שזה ממון עתידי, אז גם, אז אפשר להבין ששבח אני מוצג בו, ומי ולא. אבל אם אתה מסביר שהחילוק הוא בגלל שבשבח אני לא מוחזק בקרקע, במיל ואני כן מוחזק במיל, אז דייקנו מהרשב"ן שאפשר להסביר את זה, אפשר לחלק. הרב. כן. הרב. למה רבן יונה לא יכול לקבל החלוקה של הרשב"ן? כי הרבן יונה לא מחלק את הסברה הזאת שבמיל ו... יש הבדל בין מילבה בשטר, שזה נקרא מוצדק בחוב, למילבה שבלא בעל פה, אני לא נקרא מוצדק בחוב, הוא לא מחלק בדברים האלה. הוא מדביר שהכל זה ממון שלו ואין וזה רון. אומר הרבן יונה, אם אתה מחליט שזה החסרון שזה רון, זה לא באין. ובשבח, אז אם אתה אומר ששבח זה גם ראוי, כי זה לא ממון שקיים עכשיו, אז אפשר להבין את הכל בחומר. שאם שבח, שזה בכל זאת זה ממונו ממש, וזה בא מ... מהשדה שלו, בכל זאת זה נקרא ראוי, אז מילבה שזה עוד פחות בעין, זה נקרא ראוי, זה אפשר להבין. אבל אם אתה מסביר שההבדל הוא שבגלל שהשבח לא השביח ברשותו, אלא השביח ברשות היתומים, איך הם לומדים את זה למילבה? מילבה זה ודאי ברשות האב. אז אנחנו הסברנו שהכוונה היא לגבי מוחזקות. לגבי המילבה אתה לא מוחזק, כי אין לך עכשיו ביד כלום, כן? מה שיש לך זה נייר בעלמה. ואתה לא מוזג בממון, ואת החלוקה מחלקים בממון, לא מחלקים את החור. זה הנקודה, לא מחלקים חור, מחלקים ממון. אני אסביר מה אני מתכוון. יש היום, בעולם הביזנס של ימינו, אז יש מושג שנקרא options. זאת אומרת, יושבים שני אנשים בלונדון, אחד מוכר לשני את הקפה שיעשו בקולומביה בעוד 25 שנה, והשני מוכר לראשון את האורז שיגדלו בסין בעוד 20 שנה, וככה מוכרים. עכשיו, איך אני יכול למכור לך אורז שיגדל בעוד 20 שנה? תשובה, אני לא מוכר לך אורז, אני מוכר לך options. אני מוכר לך options. מה זה בדיוק options? אני לא יודע, ואני חושב שאף אחד לא יודע. כן? אבל ככה הולך הביזנס היום, מוכרים options. כן? מוכרים papers. אגב, אני אישית אוחז שבכל העסקים שיש היום בימינו בבנקים, בביזנס, אין בעיה של ריביס, כי זה הכל משחקי מילים. אין מציאס ממון שמעבירים אחד לשני. כן? אני אוכל שאין בזה שום בעיה של ריביס. כך אני אוכל. כן? כי ריביס תמיד בנוי על זה שאני נותן לך כסף, אני מקבל את הכסף בחזרה, בתוספת. פה אני לא מקבל כסף, לא נותן כסף ולא מקבל כסף. זה מושגים מופשטים. שאתה מוכן לסמוך על ההבטחה שלי. כן? אני מוכן לסמוך על options. זה לוסי שלי. עכשיו נעזור לעניין שלנו. חוב, מה זה חוב? האם חוב זה גוף מובן כזה שנקרא חוב או לא? חוב זה גורניש. הכסף זה הכסף, רק החוב הופך. הראשונים שואלים מסכת קידושין, למה צריכים את שיעבוד עד הרב נוסי? שהחוב יהיה משועבד. אני לא עיוור. חייבים לי כסף. החוב שלי משועבד. אז הרשב"א ועוד ראשון אומרים, חוב זה לא כסף. חוב זה מופשט. כסף זה ככסף. חוב זה מופשט. אז אני לא יכול לשעבד לך את החוב שלי. חוב זה לא ממון. אני אחיות ואני עתיד לגבות ממישהו כסף, מה שאני אגבה ממנו אני צריך לתת לך. זה כן, זה שיבוד רבי נתן. אבל שגוף החוב יהיה משועבד, אין דבר כזה. אז חוב זה מושג לא ממשי. אז אם אנחנו עושים את ההשוואה הזאת, שחוב זה מין ממון מופשט כזה, זה רואי, זה לא משהו בעין, וגם שבח זה ממון לא בעין, אז מובן ששבח סוף סוף יש בזה איזה משהו.
מיל בזה זה רוי בענה. אבל אם אתה מסביר שלא זאת החסרון בשבח, אלא החסרון בשבח כי אתה לא מוחזק בגוף השדה, פה אתה מוחזק בגוף החול. כך טוען הרבים. ואפשר להתווכח עם זה, הרשב"ם אמר, שבשבח יש לי קצת תפיסה בזה. גוף השבח זה דבר שעתיד לבוא, אבל יש לי קצת תפיסה בזה, ובחוב אין לי עכשיו תפיסה בכלל. אבל זה לא, לא בשביל זה הבאתי את, את הקטע. ואפשר לומר, דהי סוגיה פליגה עד הסוגיה לקמות. וכמו שיש לפרש בין מיטה דרב פאפה ופליגה אך סוגיה. ולפי פעמה, אבל מקשין לקמה נשת השפח הדעת ומושים שאולי הפה אי אפשר להקנותה. כמו שאין אדם מקנה השפח שלו בא לעולם. ואז, ואז זה מובן. עכשיו אני קורא ככה. אומר פאפה, דיק לבעלים, ערה ואסקה סטון, וכולם הלא פליגה דשקלינן, כי פליגה בחפורה ואבא שובלי וכו'. יש מפרשים דפליגה הדרב פאפה הסוגן דלעיל. דרב פאפה מפרש פלוגתאיו דרבי ורבנן. דרבי סבר כיוון דשבחה ממילא הוא, קרינן בכל אשר ימצא לו. ורבנן סברי כיוון דאישתני, נמצא שהשבח לא היה מצוי לו. ואילו לאל פרשינן תאמה דרבנן, משום כתיב לתת לו. אתם זוכרים, דיברנו על זה, שהשתנו הלימודים. ותאמה דרבי משום דכתיב פי שתיים. וראיה לדבר זה, כן? נתן עירה מברחמה בשער ספרי וכל אשר ימצא לו, פרט לשבח ששפכו לאחר מיטת אביהם. ולא דריש מדכתיב לתת לו. בא תקרב פאפה. ונראה לי להי פירוש עד אמר לקמן, השת השבחה דעתיה ברשותו, לא שקיל, כלומר, זה לא קרינה בכל אשר ימצא לו, מיל ומבעיה, זה לא חשיב כמוחזק לאב, ואילו לפעמים סוגיין דלעיל, שזה נובע מלתת לו, מה עניין מיל ולשבח? אז יוצא שהרשב"ם, שרבן עיינה מסביר שיש מחלוקת אמוראים, בהסבר מחלוקת רב פאפה, בהסבר מחלוקת רבי ורבנן. שרבי, שיש דעה שסובל, שזה נובע מדין מתנה, שזה כתוב אשר ייתן לו, זה מדין מתנה. יש כאלה שלומדים את זה מדין אשר יימצא לו, כמו שהוא הסביר. עכשיו, לפי זה, אם אתם זוכרים, הסברנו שגם הרמב״ם הוא מאלה שסוברים שיש כאן מחלוקת. ולפי זה יוצא שכל נקודת, שזה לא נלמד ממתנה, אלא זה נלמד מדין של אשר יימצא לו. עכשיו, אם זה נלמד מדין אשר יימצא לו, אז אפשר להבין טוב מאוד מדוע פרה שבח של הפרה ושבח של כל הפרה, הייתה פרתו מוזכרת חקורה, מדוע זה נקרא מוזיק? כי זה מוזק בגוף הפרה, והפרה משביחה ברשותו, אז מילא הוא מוזק ברשות, אז מילא גם הבכור יורש את זה. אם זה דין של מתנה, אז אי אפשר לתת דבר שיבוא בעתיד. אבל אם אנחנו מסבירים את זה שזה מדין של מוחזק, הוא מוחזק בזה. ואז יוצא שכל נקודת המחלוקת בין רבי לרבנן, היא רק בשבח שהשתנה, כן? שאז רבנן סוברים שהיתומים מוחזקים בזה, כי זה גדל ברשותה, ורבי סובר שזה גדל גם ברשותו. ולגבי מילווה, גם יש את החילוק הזה. כי סוף סוף לגבי מילווה, הרבנן סוברים, שהיות ואין פה דבר באין, אז אי אפשר להיות מוחזק בחוב. ורבי סובר שהיות והוא יכול לגבות את זה, אז זה נקרא שהוא תפוס בזה, זה נקרא ברשותו. וזה נקרא שזה השביח ברשותם, ברשות היתומים, וזה נקרא לכן שזה נקרא שזה מוחזק בזה. ויש אפילו דעה שאומרת שהשטר זה עוד יותר. השטר מחשיב את זה כאילו זה ממש ברשותו. ורק לגבי הריבית, זה נקרא ראוי. כן, זה פחות או יותר הסיכום של הסוגיה הזו. כן, מה שפה צריך לשים לב, זה לקמן, כן, אנחנו
נקדים קצת את המאוחר, אני רוצה לקרוא במהירות תוספות בדף קוף בקוו עמוד ב. והלכתה יש לבחור קודם חלוקה. נפקא מינה שיש לבחור קודם חלוקה, שהוא יכול למכור את חלקו, והוא יכול גם לוותר על חלקו. הוא כבר זכה בזה משהו, זה יכול... אף אגב, בגמרן כרבנן, ואין בכור נוטל פי שתיים במלווה, כרבנן דאמרי, חלק בכור עד דעת אל ידי, אם כן, לכאורה, איך אתה אומר שהבכור זכה, יש לבכור קודם חלוקה? הרי כתוב, הרי אנחנו עוסקים כרבנן, שהוא לא זכה קודם חלוקה. מודו רבנן, ויש לבכור קודם חלוקה, כי פירוש הקונטרס דאב שפי ראוי לתת לו, שמשעה שמת האב היה ראוי לתת. אז זה נראה שיש לו, כבר יש לו את הזכות לקחת את זה. וזה יסוד שמבואר פה, שכשיש לך את הזכות לקחת דבר, זה לא נחשב שזכית בזה, אבל זה נותן לך איזה זכות, ואת הזכות הזאת אתה יכול לוותר עליו, אתה יכול למכור אותו. ומי הוא מכל מקום אין נותן פי שתיים בשבח? זה לא מלתת לו ממעטין, אלא ממוצא לו. ובא עם הפצוי ומוזק, ומאותה ראוי מלווה בשבח. אומרת תוספות, ארגות, אם היינו לתת לו, אם היינו לומדים מלתת לו, אז אם כן, היות והבכור יש לו מהרגע הראשון, אז הוא כבר קיבל את זה. אז איך אתה יכול למעט מלתת לו? אז אם היינו ממעטים מלתת לו, אז בכור היה מקבל, כי הוא קיבל מהרגע הראשון. אלא ממעטים מי מוצא לו, מה ההבדל? כי אם ממעטים מלתת לו, אז הפשט הוא שעוד לא יקנו לו את זה. אבל אם אתה אומר שיש לבחור משעת ביטה, אז יקנו לו את זה. אז הוא כבר קנה. אז למה הוא לא לוקח שבח? למה הוא לא לוקח ראוי? לא, ראוי עוד אפשר להבין, אבל למה הוא לא לוקח שבח? כי לומדים מי מוצא לו, צריך שיהיה מצוי לו. או באיך ולפשטן, אני רוצה להבין, איך שייך מציאות שבן אדם קיבל דבר במתנה, וזה לא נקרא שזה מצוי לו. איך יכול להיות מציאות כזאת? אבל זה מה שכתוב בתוספות, שזה לא נלמד מלתת לו, אלא נלמד מי מצא לו. אז הביאור בזה הוא כך, אמרתי לכם את היסוד, בפעמים הבאות נדבר על זה קצת, כשנגיע לשם, אמרתי לכם את היסוד, ש... כשצריכים לחלק משהו, אז החלוקה זה לא גילוי מידה באלמה. לפעמים כן, אבל זה לא גילוי מידה באלמה, אלא על החלוקה מבררת מה החלק שלי ומה החלק שלו. ולפני החלוקה, זה לא נקרא שיש פה תערובת של החלק של שנינו, אלא זה נקרא חלק אחד. זאת אומרת, כשאדם מת, הוא משאיר ירושה ליורשים שלו, אין הפירוש שבאמת יש פה חמישה שותפים שהנכס שלהם מעובד, אלא יש פה זכות ממונית אחת. רק לכל אחד יש זכות. אבל עד שלא עשו חלוקה, זה לא מבורר החלק שלו. ועד שלא מבורר החלק שלו, אז זה לא נקרא שזה גדל ברשותו. יש לו קניין, יש לו זכות ממונית, אבל זה לא נקרא ברשותו. זה היסוד שיש לו. זאת אומרת, חלוקת ירושה זה לא סתם בירור מילתא בעלמא, אלא זה יוצר חלוקה.
זה יוצר חלקים. ולכן יש מקום להתווכח, יש מקום לדון. מה קורה בשווח שהנכסים משביחים לפני שעשו חלוקה? האם זה גדל ברשות כולם, או זה גדל ברשות כל אחד ואחד בפני עצמו? וזה המחלוקת בין רבי לרבנן. אבל זה לא נלמד מלתת לו, זה נלמד מאימוצר. אז הרבי נהנה, ואנחנו הסברנו כך מדרמה. הסברנו שיש מחלוקת סביות. האם לומדים את זה מלתת, או לומדים את זה מאימוצר. אבל תוספות סובר שאין פה מחלוקת סביות, אלא ששתי הסביות משלימות סביות, ולכן תוספות אומרת. ומלתת לו גלילן קרא, ומדקריה, מתנה, דרשין אני מוצא מצוי ומוזר. והיא לא ימוצא ללא עבד דרשין מלתת לו פרט לרעום. זאת אומרת, התוספות מסביר ששתי הלימודים משלימים זה את זה. כי מהלימוד של לתת לו, היינו מעטים רק רוי. מה זה רוי? ממון שלא זכו בשעת המיטה. ממון שלא היה קיים בשעת המיטה. זה נקרא ראוי. ממון שהאבא ירש אחרי מותו. זה נקרא ראוי. כן? זה נקרא ראוי. אבל מלווה זה לא נקרא ראוי, זה קיים כבר עכשיו. שבח זה לא נקרא ראוי. הקרקע שממנו יצא השבח היא כבר קיימת עכשיו. אבל היא לא מצוי, זה לא בידו. זה לא מצוי לו. לכן יש פה שני לימודים. יש לימוד אחד של לתת, יש לימוד ימצא, ושני הלימודים משלימים אחד את השני. וכן משמעי דה ספרי דה בירב, ומיוצא למתין השבח. ולעולם איתלו לרבנן, יש לו בחור קודם חלוקה. וזה לכן זה לא סותר שהבחור זכה קודם חלוקה. כי זה עדיין לא נקרא מצוי. הוא זכה, יש לו קניין, אבל זה לא נקרא מצוי, כי עדיין חלקו לא מבורך. ועד אמרינה, אם אמר איני נוטל ואיני נותן, רשאי, לא אבי תאמה. פה אני חייב להקדים משהו. התוספות ולא רק תוספות, יש מחלוקת בזה, יש ראשונים, אחרונים. יש דין שאדם לא יכול להקנות דבר שלא בא לעולם. כן? האם אדם יכול למחול דבר שלא בא לו? האם אדם יכול למחול דבר שלא בא לו? אז הקצות דן בשאלה, האם בכור יכול למחול על חלק הבכורה לפני שאבא שלו מת? האם יכול בכור למחול על חלק הבכורה לפני שאבא שלו מת? אנחנו נתעסק בעזרת השם בסוגיה הזאת, כשנגיע לדף קוף קבע, עמוד ב', שם הבדין של תנאי, מתנה על ירושה, שזה סוגיה מאוד מאוד מורפלת. שם נדבר על השאלה הזאת. האם בכור יכול, האם אדם יכול למחול על דבר שלא בא לעולם? יש בזה הרבה אי-בהירות, יש סתירות בזה. עכשיו השאלה האם בכור יכול למחול על הבכורה שלו לפני שאבא שלו מת. תוספות סובר כדבר פשוט, שאדם לא יכול למחול על דבר שלא בא לעולם. אם כן, אם אנחנו אומרים שאין לבכור קודם ירושה, סליחה, אין לבכור קודם חלוקה, אז איך הוא יכול למחול על חלק הבכורה שלו? הרי עוד לא, אין לו זכות כזאת.
אם כן, איך הוא יכול להגיד איני נוטל? אומר תוספות, והד אמרינן ביממה איני נוטל ורשאי, לא אביתם המשום ויש לו קודם חלוקה. ואפילו אין לו קודם לבחור, יכול לומר איני נוטל. למה? הרי אמרנו שלא מועיל מחילה לפני דבר שלא בא לעולם. ואם אין לבחור לפני חלוקה, אז איך הוא מוכל? אומר תוספות, זה לא משום דבר רוצה להסתלק מן הבחורה לגמרי, שלא יוכל לעזור ולטובה כמה. אלא אחי כמה, איני נוטל, וכל זמן שלא נטלתי, לא תאכלו לטובני כלום. אומר תוספות, כן, אני לא זכיתי בחלק בחורה, ולכן אני גם לא יכול למחול. אבל אתם לא יכולים לתבוע ממני ממון שאין לי. וכל עוד אני לא נוטל את החלק בחורה, אתם לא יכולים לתבוע ממני ממון שאין. לפי הגישה הזאת של תוספות, זה ממש לא כמו שהסברנו. אנחנו הסברנו שהדין הזה שיכול להגיד איני נוטל, זה הכוונה שהוא מוכל על החלק בחורה שלו. הוא לא יכול לחזור בו אחר. אבל תוספות אומר פורש לא ככה, שזה רק לעניין שביניים הוא לא יכול. טוב, כאן אני בעזרת השם אשלים את הדברים האלה. מה שאנחנו נעבור לסוף ניקוף קבל המודבט למטה, כדי להתחיל את הסוגיה של האי סבתא. בסדר? הכל בסדר? אני לא שומע תגובות. שמואל, הכל בסדר? כן, הכל בסדר. אוקיי? כן, מצוין. בסדר, ברוך השם, טוב, איך הם מבינים את העניין. אני שולח את הדפים של השיעורים, אז אני מקווה שזה עוזר לכם קצת לחזרות. כן. בסדר, אז נעמוד בקשר. תודה. טוב. תודה.